ונעשה סיכום למה שלמדנו. סיכום לשיעור מספר 10, שהוא שיעור 500 שלמדנו עד כה, לעמודים 1000 קמ"ה, קמ"ו, שיעור 10 בחלק י"ב. אז מלמד אותנו כאן שהבחינות שהתבררו בזמן העיבור הם כתר עד נצח כולל נצח, רק מצד החסדים. אבל עוד יסוד ומלכות לא נבררו. איך הם התבררו? בבית השנים של היניקה. והבירור הזה אומר, הוא לא יכול להיעשות אלא עד שאותם הדמים של עוד יסוד מלכות, הם יצטרכו להתברר. איך הם יתבררו? כשהדמים האלה יעלו לאט לאט למקום השדיים של האישה, של הבינה, ואז העלייה הזאת, למה היא נועדה? לברר את הדמים מהסיגים שלהם. איזה סיגים יש בהם? שהם באו מעולם הניקודים. אז צריכים לתקן אותם. למה הם נראים כמו דם? כי יש בהם סיגים. הרי הצבע הטבעי שלהם, של החסדים, הוא צבע לבן. לכן הם עולים ונהיים בצבע לבן, וזה שהם בצבע לבן ולא אדום, זה אומר שהם יתבררו, הדמים שלהם יתבררו. וזה מה שמאפשר לברר על ידי היניקה את הג' בחינות הללו, כאשר בסוד העיבור הם עוד לא נבררו. בסוד העיבור זה גם סוג של תיקון, וזה השלב הראשון. אומר רק כסימן, תראה שהתינוק לא הולך ברגליים. הליכה או היכולת להפעיל את אותו איבר זה האור שניתן באותו איבר. ואם אין אור ברגליים, שזה נקרא נצח עוד יסוד, אם אין אור ברגליים, אז הוא לא יכול ללכת. לכן תינוק עד גיל 24 לא הולך רגיל. אמנם הוא עומד אחרי שנה בערך, אומר בערך, אבל הוא עוד לא ממש הולך, הוא מתחזק מעט מעט, וכשמשתלם זמן היניקה, אז הוא הולך ברגליו כאחד האדם, ברוב התינוקות. מלמד אותנו גם שיש סוגיה בגמרא בעניין הזה, אם זה י"ח חודש או כ"ד חודש, של זמן היניקה. אוקיי. זה מה שלמדנו למעלה, בכתוב, ולמטה, באות סמך ג' שעוד לא סיימנו אותה, הוא בא ומזכיר לנו מה התפקיד בכלל שאנחנו עושים בעולם הצילות. התפקיד של עולם הצילות זה עולם התיקון. הוא בא לברר את עולם הניקודים. ועתיק, עריכן, פינה בבימה, באו לברר את גרד הנקודים. אבל כשבאנו להוציא את זירנבין דעולם האצילות, הוא בא לברר את זת דנקודים. אבל זת דנקודים, בעולם הנקודים, הם יצאו כך שהיה להם גם כלים דקטנות וגם כלים דגדלות. והכלים דקטנות, הכלים דקטנות של עולם הניקודים הם אלה שזעירן פין דאצילות בא לברר. הוא בא לברר רק את הכלים דקטנות. עכשיו, הכלים דקטנות הם רק בחינת חגת. למרות שהם זד הנקודים, על הנהי הם לא יצאו בקטנות. בגדלות הם יצאו על הנהי, בקטנות לא. עכשיו הוא בא לברר רק את הכלים דקטנות. וכשהוא בא לברר את הכלים דקטנות, הוא צריך לקבל חגת נהי, אבל למעלה מפרסה. אז זה שלב ראשון, וכל העיבור הראשון שיצא, עיבור א', שהוא העיבור ברחם האישה, הוא לצורך לידת, לצורך הקטנות, לצורך הלידה
וקבלת רק נפש ורוח ויניקה. אם אתה רוצה לקבל יותר, אתה צריך לעשות עיבור בית. למה? מכיוון שאתה רוצה לקבל גם גדלות, וגדלות לא שייך לרגילות שלך. אתה צריך להיות יותר גדול בשביל זה, לעלות ממקומך. אז כדי לברר גם את אותם כלים שנפלו מצד הגדלות, אתה צריך שזירנפין יעלה במדרגות שלו. אבל בשביל זה צריך עיבור חדש. צריך להכין אותו לזה, צריך לברר לו עוד כלים, את הכלים האלה של הנהי. לא את הכלים של הקטנות. כלים של הקטנות גם להם יש חגת נהי. אבל את הכלים של הגדלות, של זד הנקודים, את הכלים דנהי שלו, אני לא יכול לברר בעיבור א', אני צריך עיבור נוסף בשבילו. כי אני צריך הרי לעשות מהם איברים לזירנפין. אבל הם כבר בגדלות, המוחין שאני נותן בגדלות זה לא איברים, אז בשביל מה בא העיבור? העיבור בא כדי לברר את הרגשות שלו, שזה יותר חסדים, לברר את המוחין שלו, לברר בהמשך גם את הרעיונות שלו, את המנטליות שלו, את הנימוסי, את הנימוסים שלו, ונימוסים זה חוקים, כן? ואת הקשר שלו להשם. כל זה צריך לברר. ובתוך זה, במוחין שלו, יש גם ברורים. אבל אלה, לכן מה ומספר לנו, במה אנחנו מתעסקים עכשיו? עד גיל שנתיים, בעיבור הראשון. מגיל שנתיים ויום אחד, מתחילים לעשות זיווג כדי להתחיל לברר את הגדלות שלו. איך הגדלות שלו תתברר? גם יש לו שני מצבים. כמו שאמרנו שבעיבור א' יש שני מצבים, בעיבור ב' יש שני מצבים. איזה שני מצבים יש בעיבור א'? תזכירו לי. איזה בית בחינות יש בעיבור א'? העיבור והיניקה. העיבור והיניקה יש בעיבור א', זה מה שהוא מתקן. והעיבור ב' זה הכלים של הגדלות לאחר בית שנים, והאורות זה לאחר י' ג' שנים. ובזה כבר נראה מחלוקת. מתחיל האמת לקבל מ-9 שנים את האורות, ובגיל י' ג' מתחיל לקבל את האורות. אבל צריך עיבור נוסף בשביל זה. כרגע במה עסקנו עד עכשיו בחלק י' א' ועיבור א'? עכשיו הוא רוצה להתחיל, תכף בשיעורים הקרובים, להתחיל לדבר איתנו על עיבור ב', מה קורה בעיבור ב', על הזיווג של בית שני ויום אחד, ומה יקרה את כל החלק הזה של הכלים, אנחנו הולכים לדבר עליהם עכשיו בחלק י' ב', את מה קורה לאחר בית שני ויום אחד, מבית שנים עד י' ג' שנים. אחר כך גדלות של זירנפין מצד האורות של י' ג' שנים, זה נלמד בהמשך, זה נלמד בחלק י' ג' וי' ד'. אוקיי? סיכום בנקודות. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה, בעיבור א', נתקן הזירנפין, רק לא מקבל את האור שברגליו. וסימן לכך שהתינוק לא הולך ככל האדם עד גיל שנתיים. נקודה הבאה, הרגליים נקראים נהי ומקבלים אורם בזמן היניקה של כ"ד חודש. נקודה הבאה. כדי לתקן את זירנפין, צריך בית העיבורים
שבכל אחד מהם יש בית בחינות. עיבור א', יש בו את בחינת העיבור עצמו, שבו מתתקנים מכתר עד נצח שבו, מצד החסדים. ובחינה הבית שבו, זה זמן היניקה, עד בית שנים, שבו מתתקנים הוד, יסוד ומלכות מצד החסדים. נקודה הבאה, עיבור בית, כולל בית בחינות, שמתחילות מבית שנים ויום אחד, שבבחינה א' מתקנים מצד הכלים שלו. ובחינה ב' מתקנים מצד האורות שלו. המלובשים בכלים. נקודה הבאה, בחלק זה אנו עוסקים בעיקר בהבנה מה קורה מבית שנים עד י' ג' שנים. שעד כה הייתה סוג של השלמה להבין את בחינה הבית של עיבור א', שהיא זמן היניקה. עד כאן היום, תודה רבה.